ואנחנו רוצים להרחיב את הבסיס כמה שיותר למי מגיע להתגייס. אני אומר לכם שיש הזדמנות לשינוי, גם בחברה החרדית, לא מספיק רחב, אבל יש רצון לשינוי. ואנחנו רוצים ללכת קדימה, לא כי זה יפה, קודם כל כי צריך. גדוד שנקים היום, שמחזיק גזרה בבקעת הירדן, מחזיק גזרה ביהודה ושומרון, מחזיק פה גזרת הגנה, כל גדוד כזה, סדיר, שאנחנו מקימים, חרדי, הוא מוריד לנו תעסוקה של אלפי אנשי מילואים רבים מאוד, בזכות סדיר, חובה. וזה עכשיו צורך מובהק. ולכן אנחנו מאוד מאוד עדים את זה. ואנחנו רוצים לעשות את זה נכון, אנחנו רוצים לעשות את זה בטוב. מהצד השני, דברו עם האנשים, זו זכות. אנחנו מגנים על המדינה. עכשיו, אנשים עושים את זה, ואני יודע שזה קשה. אגב, זה טבעי לגמרי. מי שכבר קרוב לשמונה חודשים, קצת הפוגות, לא בבית, והוא איש מילואים, והוא באזרחות, ועבודה ומשפחה, וכל הדברים מסביב, זה לא מובן מאליו, מהצד השני. אנחנו חייבים את זה קדימה. אני רוצה שתדעו ותאמרו את זה. אנחנו במאמץ גדול לדאוג לתנאים של האנשים.